שלום לכם עוקבים יקרים שלנו, חשוב לנו להשאיר אתכם בידע שיעזור לכם בכל תחומי החיים, ולכן דאגנו הפעם לפינת בישול. שניצל מוצלח עובר מסע בין ארבעה שלבים. קודם כל, הקמחה. יובל, כל הכבוד, האקדמיה גאה בך. הכירו את הפועל לקמח, שמשמעותו לצפות או לעטוף בקמח. אחרי זה, מבייצים, צריך לעבור ביוץ. אני לא יודעת איך לבשר לך את זה, אבל יש צדק בדבריך. נכון, ביוץ בעברית הוא שלב והכשרת הביצית אצל נקבת העונקים להפריה, אבל מתברר שבמילונים עבריים הפועל לבייץ מורה גם הוספה של ביצה לתבשיל. כן. אחרי זה, הלחמה? טוב, למילה הלחמה כבר יש משמעות אחרת לגמרי. הדבקה. ובלשון ימינו, חיבור גופי מתכת על ידי התחת מתכת רכה. בדרך כלל בדיל. אבל אהבנו את הפרשנות שעומדת מאחורי זה. שיש ניצל לוחם. מתברר שזה סרטון העצמה. ושלב אחרון, מחוותים. אין דבר כזה חוותה מלשון חוויתה. אבל יש את המילה חוותה שפירושה מכה. אבל עזוב, לא צריך לעשות את זה לשניצל. לא מספיק דפקו אותו גם ככה.